כוס תה לאמא. כוס תה לאמא. אותו יום אמא הקדימה, עם שחר השכימה. היום קצר ומרובה המלאכה. בבית וגם בחצר, שרוולים הבשילה, סיבנה, שפשפה, סחתה ותלתה על החבל. ומי שגמרה אל השמש אמרה, שמש זה רובה, אנא, יבשי את הכביסה הרטובה. אמרה השמש, אני אעשה את שלי, את תלי את הדלי, דלי, והביתה עלי. נטלה אמא סחבה ודלי, ואת הרצפה שטפה. הכל מקורצף, ממורק, עד היות לו ברק. מבריק. טוב, אמרה הרוח, אני אעשה את שלי, ואת לכי למטבח ובשלי, בישול. נכנסה אמא למטבח, חגרה סינר, שרוולים הבשילה, ועל האש סירים שפתה, שמה בם ירקות ועלים, הוסיפה שום ובצלים. שום ובצלים, ירקות ועלים, בולקס. מי שגמרה אל האש אמרה, אש להבה, עשי לי טובה, הרתיחי, התבשיל ואל תקדיחי. אמרה האש, טוב אמא, אני אעשה את שלי ואת מלאכתך בחצר קלי. פשטה אמא את הסינר ויצאה לחצר. נטלה את הצינור, השקטה להשקות את הצמחים, גזמה את השיחים לגזום, נתנה אוכל לכלבה, אוכל וחלב, ולחתולה את חלבה. כמובן, בינתיים יבשה הכביסה נגד הבית, ונתבשלה הארוחה. נסתיימה כל המלאכה. לא נסתיימה כל המלאכה. מה עם הגיהוץ? אני צריכה לבדוק. גיהוץ? מה עם הגיהוץ? אמרה אמא, עכשיו ישב לי קצת לנוח, אשתה כוס תה, רותח, נותן ריח. פתאום הדלת נפתחה. מי בא? אבא. הניח אבא את תיקו, סילק את משקפיו לנרתיקו ואמר לאיתו, כוס תה בשרב, דבר ביתו, אבל שיהיה רותח. שתה את שלי, אמרה אמא, אמזוג לי כוס אחרת. מזגה לאמא כוס שנייה, וישבה לשתות ברווחה. שוב הדלת נפתחה. מי בא? רבקה. אמא היא אומרת, אני מן המקהלה חוזרת,
שעתיים שרתי, את פי לא סגרתי, אפשר לקבל כוס תה? רותח? שתי את שלי, אומרת אמא, אמזוג לי כוס אחרת. לא הספיקה אמא לשבת במקומה, והדלת נפתחה במהומה, ובני נכנס. פניו אדומים, מכנסיו פרומים, כותנתו פתוחה ולשונו שלוחה. אמא, יש תה? תה רותח, אני צמא. שעתיים המגרש התרוצצתי ושערים הרבצתי. שוב אמא את כוסה מוסרת ומוזגת לאחרת. לטעום עוד לא הספיקה, ופתאום על הדלת דפיקה. אט היא נפתחת, ומי נכנס? סבא, יאיר הרוכל, כובעו שמוט, מצחוק כמות, נוטף זיעה, כל יד אוחזת מזוודה מלאה, עיניו עצובות, שפתיו צרובות, ובקול ניחר ומתחנן, תנו פרנסה ליהודי זקן. קונה אמא את סחורה, משלמת את תמורתה, ומי שגמרה לקנות והמעות למנות, אמרה בקול ערב, החום לוהט, המסע כבד, בשם הסבא מאיר התקבל. סבא מאיר אינו מסרב, אסור לאמא כוס תה רותח, הכוס שלה. לוגם סבא מאיר לגימה אחר לגימה, מנגב את זיעתו במטפחת, מציצה בו אמא, ועל עיניה חיוך של נחת. מה?